אתה יכול לפרש אותו לטוב, יכול לפרש אותו לרע. אם יש לך יותר שכל, יש לך את האופציה לעשות את שניהם. אתה יכול לפרש ככה, לפרש ככה. עכשיו, אתה יכול להגיד, לא, זה בכלל ישמחה אותי. רבי נחמן אמר פעם שהצדיק, כשמקללים אותו, הוא בכלל אומר, תראה איך הם מברכים אותי. הוא מצליח לעשות בראש את ההיפוך ולהגיד, רגע, זה בכלל שבח. עכשיו, ויש אופציה נוספת שאומרת, נכון, זה רע, אבל אני מתפשר על זה בגלל דבר טוב אחר שיש. זה שונה. אוקיי. יש לא לסבול. יש את המקום של הניטרלי, יש את המקום של ליהנות מהסבל, ויש את המקום של לסבול, אבל ליהנות ממשהו אחר. זהו. עכשיו, איך הולכים? עכשיו, בואו נחשוב על זה בעניין. אם בן אדם הולך למקום של הניטרלי, בעצם הוא פירק את הזוגיות. נכון? אם הוא נפגע בזוגיות והוא בורח למקום של בכלל לא, אני לא רוצה את הזוגיות הזאת, לא אכפת לי, אז אתה לא קשור רגשית, אז אתה ברחת בכלל מהזוגיות, אז לא עשינו בזה שום דבר. זאת אומרת, מה האופציות שעומדות לרשותנו? מה האופציות? לקבל את זה כשבח, או איך לקבל את זה כדבר רע, לקבל להתפשר על זה בדברים טובים אחרים. עכשיו, מה האמת? בוא נלך על האמת. בוא נגיד שאנחנו מחפשים את האמת. מה האמת? האמת היא הדבר השישי. להגיד, אוקיי, זה בסדר. לא, זה שילוב של שניהם. זה כאילו להגיד... האמת זה שילוב של שלושתם. גם מצד אחד זה בכלל לא משנה מה אמרו לי. לא משנה שום דבר. עכשיו, תראה, להגיד לא משנה לי בכלל זה שקר, כי זה כן משנה לך. להגיד רק ביזו אותי, זה רק חיסרון, זה גם שקר. להגיד... לא, להגיד זה רק יתרון, זה גם שקר. מה האמת? שזה גם לא משנה, זה גם יתרון וזה גם חיסרון. ועכשיו אתה תראה לאיפה אתה רוצה. אם אתה רוצה לפרק את הזוגיות, לך למקום של האחד. אם אתה רוצה לסבול בזוגיות, לך למקום של פרשו לי את זה לרע. אם אתה רוצה ללמוד בזוגיות, פרש את זה לטוב. בעיקרון בסוף זה שילוב של שלושתם. עכשיו אם אתה נעול על עצמך, אם אדם נעול על עצמו, אז הוא לא יכול לתמרן. כלומר, אמרו לי ופגעו בי וזהו. או נגיד לדוגמה, נגיד שהבחורה אומרת לו, תוותר למעני על בחורות אחרות, אז הוא לא יכול לתמרן, הוא לא מצליח להבין מה טוב בזה נגיד. אז הוא אומלל בעיקרון. ואז האומללות הזאת יכולה לעשות, או יכולה לפרק לו את הזוגיות, להגיד לו, טוב, זה לא רוצה את הזוגיות, או שהוא יגיד, טוב, אני מוכן לסבול למענה, או שהוא ימצא אפילו מה טוב בזה גם כן, אפשר למצוא מה טוב, כל דבר אפשר למצוא מה טוב. הבנו את הרעיון? Okay, עכשיו, okay. רגע, אבל אני רוצה עכשיו להסביר איך עושים את זה יותר פרקטית. כן, זה המוח. עכשיו תקשיבו, בעיקרון המוח מפרש את הדברים לפי השכל. זאת אומרת, יש אירוע, עכשיו אתה מפרש אותו בשכל שלך לפי הדמיון שלך. עכשיו, אם בן אדם מחפש את המוחלטות, הוא לא יצליח לעשות את הדברים האלה בזוגיות. זאת אומרת, אם נגיד את רואה מישהו חיסרון, ותגידי, אני מוכנה להפוך את זה ליתרון, שומעת דבת? תגיד שאת תראי מישהו חיסרון, ותגיד, אני מוכנה לנסות להפוך את זה ליתרון, ובלב שלך תצפי שתהיה משוכנעת ב-100% שזה יתרון, גם לא תצליחי. כי זה הכל לא ב-100%. זוגיות וכל החיים האלה בכלל, זה מקום של קומבינה. אוקיי? כל החיים האלה בכלל. שאת אוכלת ארוחת בוקר, את בעצם מרמת עצמך. כאילו, אותה תחושה, אני אסביע, ואת לא יודעת שעושה שאתי רעבה. את לא יודעת שבסוף תמותי גם אם תאכלי. זה ככה, זה החיים. כי אם אני אגיד, לא, מה זה משנה? בכל מכן אני רעבה, ואני אמרות, אז אני לא יכול לבות עכשיו. אני בא להגיד שצריך להבין. אם יש בזוגיות חיסרון, אפשר להפוך את זה ליתרון. אבל אם אתה מצפה שבאופן מוחלט אתה תחשוב שזה יתרון, זה לא יעבוד לך. כי באופן מוחלט זה לא רק טוב. יש בזה גם חיסרון. נכון. רגע, שנייה. ואתה לא תצליח. אם אתה אומר, לא, אני רוצה להבין שזה רק יתרון. זה לא מושלם, זה לא רק יתרון. אבל אם אתה מבין שבזוגיות יש גם חסרונות מלכתחילה, ואתה מבין שבכל מקרה זה לא משנה אם אתה בזוגיות או לא, אז עכשיו יותר קל לך להגיד, בוא ניקח את מה שהוא אמר לי, ונפרש אותו לחיובי, באופן יחסי, ואז יהיה יותר קל להיות איתו. וזה תמיד באופן יחסי. האם זה מושלם? זה לא מושלם. האם צריך שזה יהיה מושלם? גם לא. איך אפשר לפרש את מה שהוא אמר לי, חיובי, באופן יחסי, ופגע בי? מאוד פשוט. תני דוגמה, נפרש לך חיובי. אני יכול להגיד לך. אם את מכירה את עצמך, ואת יודעת באמת מה את שווה, אז אם הוא אמר לך משהו שהוא לא נכון,
אז את יכולה לדעת באמת. אבל איך היא הופכת את זה לטוב? לא, יכול להיות שלא טוב, אם אני אומר, הוא צודק, וזה. אני אתן לך דוגמה, נגיד שמישהו אומר לך את מכוערת, איך את הופכת את זה ואומר לי שאני יפה? איך? נו, מה את חושבת? היית פה בכמה מפגשים, לא, שיחה קצת שכל, נכון? הוא אמר את זה, אני לא עשרה, אני חושב שאני יפה. בוא נניח שהוא אומר לך, אני חושב שאת מכוערת, ואת עכשיו צריכה להפוך את זה, והוא חושב שאני יפה. איך את הופכת? נו, קצת יצירתיות. בוא נעשה הפוך, נגיד שהוא אומר לך, אני חושב שאת יפה, איך את הופכת את זה, הוא חושב שאני מכוערת. הוא לא צריך להגיד לי שהוא חושב שאני יפה, אם הוא חושב שאני... את אומרת למצוא את הרע, תיק את הכמוצד, את אומרת... את הוגלת. תראי, בואי תסתכלי, יכול להיות שהוא אמר לך שאת מכוערת, כי הוא... יכול להיות שאת כל כך יפה, נגיד, והוא התרגל לאיזה לבל, כאילו, פשוט הילד לו את הרף כל כך גבוה, שעכשיו הוא ראה רק שערה לו במקום הלך את מכוערת, אבל זה בגלל שהוא מצפה ממך ליופי הרבה יותר גדול מאחרות. הוא בכלל מחפש את השלמות. הוא רואה בך את התגלמות השלמות. וכשהוא אומר לך את מכוערת, זה לא בגלל שהוא חושב שאת מכוערת, הוא חושב שאת כל כך יפה, שביחס למה שהוא מצפה ממך, ביחס למה שאת יכולה לתת, ביחס לזה את מכוערת בכלל. את מבינה? את מבינה? זה לא מבינה. את לא יכולה לקנות את זה. לא, אני מנסה לקנות את זה. אני אסביר לך למה זה נכון. תקשיב, אם היית רק מכוערת, אולי אומר לך את מכוערת, הוא פשוט לא היה איתך. כשהוא אומר לך את מכוערת, הוא בעצם מתכוון להגיד, תקשיב, את יכולה להיות יותר יפה. זאת אומרת שהוא בעצם רואה את היופי שבך. מה זאת אומרת, הוא לא יכול לנהוב כל הזמן? לא, נכון, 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 ואת לא יכולה לנהוב, נכון, זאת האמת. אם היית יפה בעיניו כל הזמן, אז הוא לא היה יודע שאת יפה. ראית, הפכנו את זה, מה, והוא לא תמיד חושב שאני יפה? לא, ובזכות זה הוא יודע שאני יפה, כי אם הוא תמיד היה חושב שאני יפה, אז הוא לא יודע שאני יפה. זאת אומרת, זה שהוא אמר לך, תקשיבי, תראי איך את נראית, זה בעצם מי שנגיד לך, את יכולה לראות יותר טוב. שיכולה לראות יותר טוב. עכשיו בוא נגיד נעשה עוד היפוך, נגיד שמישהו פגע בך, אבל הוא קילל אותי נגיד, השפיל אותי, פגע בי. אבל למה הוא עשה את זה? הוא יגיד, רגע, זה סימן שהוא שונא אותי. תגיד, לא, זה סימן שהוא אוהב אותי, כי אם הוא לא היה אוהב אותי, זה לא היה מוציא מתוכו את הכעס עליי. בדיוק אותו דבר, זה אסטרטגית, עכשיו אתה יכול להגיד, הנה הוא קילל אותי. תגיד, לא. הוא כנראה כל כך אוהב, עד כדי כך שהוא הרגיש כל כך רע, ולכן הוא התנהג ככה. אבל זה עדיין... ואז את אומרת, רגע, מה, הוא לא יכול להיות מושלם, הוא לא יכול גם לאהוב אותי,